השתתפת. תהנה. איזה כיף. באים לאללה. כמה שנים את כבר גרה בהאון? אני מ-63 פה. אז את מוותיקי הקיבוץ. כסף על ים כנרת. חגגנו חגיגות, עשינו חתונות, הכל בגדול, בגדול, ממש בגדול. ובזהירות, כי זה עומד להתפרק. יד אל גל, יד אל ים. הוא לראות שבת בחדר האוכל, וזאת אני. וואו. ילדים בבית ילדים, זה הבעל שלי. והם מסתכלים בזמן שהייתה הפצצה או הפגזה. הנה, זה יציאה מהמקלט. אלה היו שנים קשות מבחינה ביטחונית, לפני מלחמת ששת הימים. So sahen die Syrer diese Siedlungen 19 Jahre lang von den Golanhöhen durch das Visier ihrer Kanonen. ממה התפרנסתם? בעיקר בחקלאות, והמסדדה. ואחרי שהיו חורשים והרגבים הגדולים היו עוברים עם זה ומפוררים את זה. איך זה היום, בהאון? ריק. רק כמה צעדים מהכינרת, באחת הקרקעות היפות בישראל, גרים נכון להיום 37 חברים מתוך מה שהיה קיבוץ האון, גבול ישראל-סוריה של פעם, ומסביבה מבנים עזובים, בלי מקולת, בלי גן ילדים, בלי קהילה מתפקדת. הבית הזה מכרו אותו לאנשים שאני לא מכירה, אבל הם לפחות נמצאים פה. החצי השני של הבית זה כמו בית נופש. השכן שלי מכיר המשותף, כבר כמה שנים הוא עומד ריק. מה זה היה? זה היה חדר האוכל. מבנה ממול זה מבנה של המזכירות הישנה, שהיום משמש בית כנסת ומשרד של השכרה הדירות. אתם בעצם רואים פה שרידים לעבר מפואר של התנועה הקיבוצית עם הווה מאוד שומם. מדשאות קצת יבשות, המון פינות מוזנחות. החלטנו, נמאס. כן, בניגוד לחשיבות הביטחונית שלו, מבחינה כלכלית האון נכשל כמעט בכל דבר שבו נגע. מכפר הנופש שהוקם שם, דרך המשק החקלאי, עד לחוות היענים שבה הוטלה הביצה הגדולה ביותר בעולם. החלום קרס, הקיבוץ פורק, וב-2011 נחתם הסכם שבו כל אדמותיו הועברו למדינה, תמורת כיסוי חובות רישום הבעלות לתושבים בבתיהם, ותשלומי פנסיה בסך 14 מיליון שקלים. מנהל מקרקעי ישראל מאפשרת לתושבים הוותיקים לסיים את סגת החובות שהם היו שרויים בהם, שזה הסדר ייחודי לאדם מהיישוב. אין את האפשרות הזאת. מממנים פנסיות, מממנים את שיפוץ הבתים, את רישום הבתים על שמם, והמדינה לוקחת את המגרשים שנותרים מכוח התוכנית החדשה ומשווקת אותם. לאחר שהושלם ההסדר, המדינה מצאה את עצמה עם קרקע שאין כמוה בארץ. 250 מגרשים פנויים לבנייה על שפת הכינרת. מאז ועד היום השאלה העיקרית היא למי למכור אותם ואיך. זה הפרס הגדול, נכון? זה הפרס הגדול. זה הסיפור למה כולם רוצים את האון. לקום בבוקר, לקחת מגבת ולרדת לים, לעשות שחייה בוקר, שחייה לילית, לשבת עם הילדים בשבת, אחרי צהריים. נפלא. אין כמעט מקומות בארץ שבהם אפשר לבנות כל כך בסמוך ל... לא, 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 אין. יש מקומות כמו גש וכן הלאה, שזה מצוק וכן הלאה, והרצליה פיתוח, חוף התכלת שזה על הים. לא, אבל לשחשך את הרגליים בפנים במרחק של כמה פסיעות מהבית? גם אין כמעט בכנרת את זה. צריך לחצות את כביש 90, פה אתה לא חוצה כביש, אתה הולך למים, ויש בתי מלון כאלה, אבל אין בנייה פרטית כזאת. אתם הייתם רוצים שיבואו תושבים חדשים לקיבוץ האון? אנחנו מחכים שיבואו. אנחנו רוצים משפחות עם ילדים, צעירים שיהיו דור ההמשך, כי המבוגרים שיושבים בבתים פה לא רואים ילדים. על היעד הזה כולם מסכימים, אבל הסיפור הגדול הוא הדרך. המדינה רוצה לשווק 248 מגרשים במחיר התחלתי שמגיע ליותר מ-900,000 שקלים. נשמע הוגן, הבעיה היא שהמכרז יבוצע בשיטה כל המרבה במחיר, שבה מי שיזכו בקרקע הם הקונים שיציעו תמורתה את הסכום הכי גבוה למנהל עצמו. וכאן על שפת הכנרת נדמה שאין גבול לסכומים שעשירי הארץ יציעו, לאו דווקא כדי ליישב באמת מחדש את האון. אם הקרקע תוקצה לכל המרבה במחיר, המשמעות תהיה שלא יקום פה יישוב. למה? כי כל מי שיזכה פה במגרשים הנחשפים יהיו בעלי הון, עשירי מרכז הארץ, שיהפכו את הבית שלהם שהם יבנו על אותה מגרש לווילת רוח במקרה הטוב, ובמקרה הגרוע לווילת Airbnb
שמחליפה את הדיירים שלה כל שני וחמישי. ולמה זה כל כך נורא אם יבואו אנשים שחסכו שקל לשקל עם חלום לבית נופש על שפת הכנרת ויבנו כאן את ביתם לקראת הפנסיה? אנחנו רוצים לראות פה חיי קהילה, אנחנו רוצים לראות פה בפריפריה משפחות שרוצות לגור כאן, לגדל את ילדיהם כאן ולעזור לפיתוח האזורי, ולא חבורה של עשירים שמגיעה בסופי שבוע עם אופנועי הים וסירות הסקי. ראש מועצת עמק הירדן, עידן גרינבאום, דורש שהמנהל יקבע מחיר אחיד, בלי תחרות בין הרוכשים שתייקר את המגרש, ואז יגריל את הקרקעות בין כל מי שיצהירו שהם מתכוונים להעביר את מרכז חייהם צפונה. הבעיה היא כמובן פגיעה משמעותית בהכנסות שתקבל המדינה ממכירת האדמות הנחשקות. נוכח האתגרים הכלכליים שמדינת ישראל עומדת לפתחם, אני חושב שגם נכון לשקול את ערכי המגרשים האלה ולא למכור אותם בנזיד עדשים. גם את זה אנחנו לוקחים בחשבון. ברשות מקרקעי ישראל מתעסקים רק בדבר אחד, במילה אחת, כסף. זה הדבר היחידי שמעניין אותם. לא התיישבות, לא ציונות, לא פריפריה, לא פיתוח יישובים, לא בניית קהילות, רק מולך אחד, כסף. ובאמת העסקאות סביב הכנרת מלמדות שבתנאי שוק חופשי אין לצעירים סיכוי לבנות כאן בית. בקיבוץ מעגן הסמוך רק הקרקע עם נוף לאגם מוצע תמורת 3 מיליון שקל. והמושבה היוקרתית כנרת משווקים מגרש ענק של 700 מטר תמורת 4,200,000 שקלים. על וילה מוכנה הבעלים דורשים קרוב ל9 מיליון ש"ח. אפילו כאן בהאון הסטנדאפיסט חנוך דאום קנה על קו המים בית קיבוץ לא מפואר תמורת 8,200,000 ש"ח. אז לאיזה מחיר המיקום הזה מביא אותנו? אז אני לא רוצה להגיע לביטויים של פרייסלס, כי יש לזה מגבלות ויודעים מה קורה באזור. השמאי הממשלתי העריך את זה ב1,600,000 לקרקע וכן הלאה. אלה מחירים ריאליים? לא, זה צריך להיות כפול. 3.5 מיליון סדר גודל? זה ייגמר בכפול. וואו. כלומר, מיליונים רבים של שקלים עוד לפני שהתחלנו לבנות את ה... בית כזה בנוי שווה בקלות 6 מיליון שקל. למה רק העשירים צריכים לקנות שטח כזה במקום כזה? למה לא לאפשר לסטודנטים או לצעירים יוצאי צבא או אנשי מילואים מפונים שחוששים לחזור לביתם, שביתם נהרס? תביאו אותם, תיישבו אותם. תשאירו אותם בצפון, את אומרת, לקראת היום שאחרי המלחמה. תביאו אותם לכאן. בדירת סטודנטים סחורה פגשנו את משפחת סלוטקי שעברה לאון ממרכז הארץ. עכשיו הם עוקבים כאן במתח אחרי המאבק שמתנהל בין הקיבוצניקים לבין המדינה. הייתם רוצים לקבוע את ביתכם לתמיד באון? מאוד היינו שמחים, אבל עם המחירים הצפויים אנחנו לא רואים את עצמנו מצליחים לזכות. הסיכוי אפסי שההצעה שלנו היא זאת שתזכה בסופו של דבר מההצעות שיוגשו. כי אתם צריכים להתחרות בעצם מול כל עשירי הארץ שלוטשים עיניים לאותם מגרשים על הכנרת. כן, שהם לאו דווקא גם היו רוצים, אני חושבת, באמת לגור שם. השיטה שבה הקרקע תימחר כאן תכריע בעצם אם לוותר למשל על הזוג הזה, מהנדס ונטורופטית, שניהם משרתי מילואים שחברים בכיתת הכוננות של האון, וכבר משולבים בקהילה המקומית. השאלה איך מתמודדים בסוף עם הטיעון הזה של המדינה? אתם רוצים לגור על הים, תשלמו. הוא יכול חלק מהמגרשים באמת למכור, וחלק מהמגרשים גם לעשות הגרלה לצעירים. כלומר, זה לא אפס או אחת, אתה אומר. נכון, אנחנו לא בנים של ולא חברים של, ואנחנו גם רוצים פה את ההזדמנות. אז האם הייתם צריכים להגיד משהו למקבלי ההחלטות? נגיד, מנהל רשות מקרקעי ישראל, הוא התראיין לכתבה הזו, מה הייתם רוצים להגיד להם? תן לנו להישאר פה. תן לנו הזדמנות. תן לנו הזדמנות. הזדמנות שאנחנו יכולים, אנחנו נשתה מה שיש לנו, אנחנו ניתן מה שיש לנו, אבל הזדמנות ריאלית בדיוק. אין מה לעשות, אלה מגרשים אחרונים ומיוחדים. ממש אפשר לקפוץ מהחלון אל תוך הכנרת, ולכן חשבנו שנכון להוציא את זה בשיטה של המרבה במחיר. אנחנו דורשים בנקודת הזמן הזאת לעצור את המכרז, מיידית לבטל אותו. גרינבאום לא רק דורש, המועצה האזורית בראשותו הודיעה שעד השגת הסכמות היא לא תפתח כבישים, מדרכות, עמודי תאורה וביוב בשטח שנועד לשכונה העתידית. המשמעות, אכלוס הבתים עלול להיתקע לשנים. לאותו אדם שמתעניין עכשיו במסמכי המכרז, אני אומר לו, אל תבוא. Don't. אל תיגש, כי אתה שם את כספך על קרן הצבי. אנשים ישלמו מיליונים וימצאו את עצמם מקרקע שאי אפשר לבנות עליה שום דבר. לגמרי. כמו שאנחנו עובדים לפי החוק, אני מניח שגם
גוף ציבורי כמו מועצה פועל לפי החוק, והחוק מחייב אותו לעשות את עבודות הפיתוח. הוא אומר שהוא לא יעשה. הוא אומר. כל פתרון שהוא שוויוני ותואם את כל האוכלוסיות, ולא רק בנים או קבוצות מוגדרות, הוא פתרון ש... אתה חושש שיש פה עניין של בנים? כלומר, הם רצו לסדר לילדים ולנכדים את הקרקע? לא... זה מה שאתה אומר? אני חושב שאנחנו מביאים אג'נדה מאוד ברורה. קרקע של הציבור לכלל הציבור. מבין השורות, כאילו ברמז, ראש המנהל פותח כאן את הפצע העדתי הישן שבין הקיבוצים לערי הפריפריה. האם תושבי האון רוצים באמת את כל עם ישראל, או רק את מי שדומים להם? בשתי מילים, שקר מוחלט. אנחנו רוצים לראות פה את הזוגות הצעירים מטבריה ומבית שען, או מאפולה או מבאר שבע, ובלבד שהם מעוניינים לחיות פה עם משפחתם. קיבוצניק זה ישר שמאלני, קיבוצניק זה ישר עושק המדינה, קיבוצניק זה ישר קרקעות, זה לא. אנחנו קוראים למדינה, תביאו משפחות עם ילדים, מכל מקום במדינה. תאפשרו להם לקנות, כי אם אתם לא מאפשרים להם מכרז שיוכלו לקנות, יבואו לפה רק עשירים. בימים האחרונים נראה שמשהו זז כששר השיכון גולדקנופ הציע שמחצית מהמגרשים יוקצו לחיילי המילואים ולנכי צהל, אלא שגם ביניהם תארך תחרות מסוג כל המרבה במחיר, וכך למשרתים הצעירים נשאר סיכוי נמוך יותר לזכות בקרקע. לכן במועצה כבר מאיימים לעתור לבגץ, וכך השיקום של האון עלול לחכות עוד שנים ארוכות. ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי... אם נעשה סיור בהאון יחד בעוד 4 שנים, בעוד 5 שנים, מה נראה שם לדעתך? אני חושב שזה יהיה נוף יפהפה של גני ילדים, בתים חדשים. מאוכלסים? עם משפחות? כמובן, כמובן. אני לא צל של ספק. לא נתתי קולי. בינתיים, חברי הקיבוץ הישן, שאיבדו מטעי תמרים וקרמים תחת אש התותחים הסורית, מחכים שיסיימו לריב על הכנרת, כדי שעל פיסת הקרקע שלהם, הקהילה תתעורר לחיים. את מרגישה שהכנרת הפכה מברכה לקללה? תראה, אני לא יכולה להגיד על הבית שאני חיה בו שהוא קללה, אבל אני מקווה שהוא יהיה ברכה לעוד הרבה משפחות עם ילדים שרוצים לגור פה. זה הוויז'ן, כן. או כנרת שלי, שהיית או חלמתי חלום.